אני לא עובדת בחינם. לעולם. כמעט בשום סיטואציה, כמעט בשום מצב. יש הבדל מאוד מאוד גדול בין לא להיות מתוגמל לבין לעבוד בחינם, ואני אסביר. לעבוד בחינם זה גם יחס לעובד כשאתה עובד אליו בחינם. אתה יודע, הוא לא מקבל מזה שום דבר, הפרויקט לא מעניין אותו, הוא לא מעניין אותך, וזה נשאר ברובד הזה. וכשאתה משלם למישהו, גם עם מעט מאוד, גם עם גרושים, הכל משתנה. אז אני אף פעם לא אעבוד בחינם, אלא אם באמת עשיתי איזשהו שטאפ עם מישהו שאני מביא את עצמי, הוא מביא את עצמו, הכל כאילו כזה, וכולנו מרוויחים מהדבר, סבבה, זו סיטואציה. אבל אני לא אבוא למקום עבודה, גם שעבדתי בשבוע אופנה, שילמו לי על זה כסף. שילמו לי מעט, לא שילמו לי מספיק, זה לא כיסה לי כלום, אבל באתי בתשלום. התייחסו אליי אחרת, השם שלי חיכה בבוקר, היה כתוב, עומר גיא, היה מישהו שקיבל אותי, ידעתי מה התפקיד שלי, וזה היה מאוד מאוד ברור. בסוף, לעבוד בחינם, בעיניי עקרונית, זה לא דבר שאמורים לעשות אותו. מי שמכבד אותך, מי שמכבד את העבודה שלך, יהיה מוכן לשלם עליה.